אחת הטוענות לכתר התמודדה בביתה נגד מכבי נתניה. צוות שידורי החוץ צילם ואת הדקות החשובות משדר משה גרטל. לקראת המשחק האחרון העונה, אצטדיונה של הפועל פתח תקווה מטופח וממורק. יציעים נצבעו בצבעה של הקבוצה כחול לבן. יש גם לוח אלקטרוני חדש, תקווה לשערים רבים ויותר מ-8,000 מקומות ישיבה לצופים אפשריים. בעמדת השידור אנחנו מחפשים שערים ועניין במשחק. אבל כאן חם ולח, ואולי בשל כך מעט מאות צופים הגיעו לאצטדיון. גם הפועל פתח תקווה וגם מכבי נתניה מקוות להשיג השנה מקום אחד גבוה יותר מן המקום בו סיימו את העונה האחרונה. הפועל פתח תקווה מקוות מנוסה, קצת יותר. הנתמכת בקישור מצוין ושוער טוב ויציב בדמותו של רפי כהן עשויים לתת לקבוצה הרבה נקודות זכות. את החולשה, אם תהיה כזו, ניתן יהיה למצוא בהגנה. נתניה, לעומתה, בתלבושת הצהובה, הצעירה את הקבוצה והחזירה את שחקניה המושאלים הביתה. היא תנסה את כוחה בשילוב בין שחקנים צעירים ותוצרת בית. בקישור רוני לוי מקווה לשחזר את העונה המוצלחת במדי בני יהודה, ויחד איתו, בהתקפה, יגאל מנחם. שני אלה עד עשויים להעמיד את הקבוצה בטבלה. איליה, באגף הימני. שושני, נמצא בעמדה טובה, ברגל שמאל לעבר השער! העדיפה של בלדב, יופי של מצב היה כאן. כאשר עוז איליה מצא את שושני, האחרון התקדם, הניף את רגל שמאל, ביתה אדירה. היה ממוקם טוב, ערני מספיק כדי להדוף את הכדור הזה. ככה זה יעלה ביוקר למכבי נתניה. שושני מספר 12, ברגל שמאל, למרכז. הזמתי, לא מצליח להדיף. עכשיו, הזדמנות מצוינת ויציאה של בלדב. עוד הזדמנות לשושני, זה בפנים. 1-0 בדקה ה-44, אולי דקה 40. נתניה לא השכילה להרחיק כדור, גיא לוי בועט. ברנסקס משתלט על הכדור, בועט פה של יעקב בלדב. האחרון עודף את הכדור ושולח אותו לעברו של שושני. זווית קצת קשה, מוצא את הפינה הרחוקה. 1-0 בדקה ה-40 ראשון לפתח תקווה. זנתי מנסה, הולצמן, שי הולצמן באגף השמאלי, אין אף אחד לעזור לו, אבל הולצמן אף אחד גם לא מפריע לו, ויש כאן ביתה, ביתה מן הנקודה הלבנה, הולצמן פרץ פנימה, אף אחד לא הפריע לו, ואז בודניוק שלח רגל, ויחד הרגל הזו שלח את הולצמן אל הדשא, ואת הכדור אל הנקודה הלבנה. יגאל מנחם יהיה זה שיקח את הביתה. הכדור על הנקודה הלבנה. מנחם מול כהן. שריקה של בן יצחק. שוויון 1-1. לעברו של חזן שמגביה על פי שרב. ברנאוסקס ברגל אבל הוא לא היה מדויק. יש הכשלה נוספת. פועל פתח תקווה בהתקפה מהירה השני, שולחת כדור לעברו של ניר לוין, מאחיח קרגיל כדי לדעת ניר לוין אל הדעת. יש לנו ביתת טרים בלדב בשערה של מכבי נתניה מול יצחק, בין יצחק ובין בין השריקה. אחת לפתח תקווה, בדקה השביעית. בראל, זו הזדמנות ועמדה טובה למכבי נתניה. יוצר לעצמו מצב ורשע. טל לוקח את הכדור. עובר שניים, מתקדם מוצא את עצמו בעמדה טובה וברגל שמאל חזק לפינה. רפי כהן אמנם מצא את הכדור בפנים עמוק ברשת, שוויון 2. אסור לשכוח ששיחקנו נגד קבוצה כמעט כולם הייתה להיות האלופה בליגה שלנו, זה בהחלט תוצאה. אני חושב שהדרך שבה יחזור פעמיים במשחק חוץ קשה נגד קבוצה
תקווה. אני חושב שזה בהחלט משהו לגבי העתיד, ואנחנו לא יוצאים במחולות, בדיוק כמו שלא נבהלנו שספגנו כמה שיעורים במשחקי גביע הטוטו. אנחנו בהחלט בדרך למשהו, אבל זה רק התחלה, לצאת 2-2 בפתח תקווה, בפתח תקווה, כן, אני שבע רצון. המשחק היום היה חלש, אבל הפתח תקווה רוצה להיות בצמרת, ולא בגלל שהעיתונים כותבים, אלא בגלל זה רצון של קבוצה לעשות משהו בכדורגל. השאיפות שלנו לא השתנו. הדרך שלנו היא דרך נכונה. היום לא שיחקנו טוב, נתקן זאת, ואני חושב שבסך הכל הפתח תקווה קבוצה טובה, ואני חושב שהיא ראויה להיות בצמרת. ועכשיו ביתר ירושלים.